ברדוגו, יעקב שלנו. יעקב, בוקר טוב. בוקר אור, שי. שמע, אני לא מעט שנים בתקשורת, לדעתי אני מצליח להבין את המסרים התת-קרקעיים שמוסרים לנו בערוצים אחרים, ולמעשה מכשירים את הקרקע לפסילת החוק על ידי בג"ץ. מכשירים את הקרקע לעניין הזה של פסילת החוק על ידי בג"ץ, במקביל אנחנו מגלים אתמול שבהרכב מלא התייצב בית המשפט העליון לדון בעתירות נגד ביטול עילת או צמצום עילת הסבירות. אתה שותף לדעה שלי שהמהלך נרקם לבטל את לבטל את החוק? אני חושב שאמרנו את זה כבר כמה ימים, כן. שכל המערכת היא של השופטת חיות, של הנשיאה חיות, של בית המשפט העליון, הם לא פועלים כאנשים שאמורים לשמור על החוק במדינת ישראל, כיוון שלא הם היו שומרים על החוק, בכלל הדיון הזה לא היה בא אל העולם, הדיון הזה היה נדחה על הסף, הם היו נאמנים לעקרונות המשפט הישראלי, אז הם היו יודעים שממשלה בישראל מקיימת חוקים וצווים ופסיקות של בג"ץ, ובג"ץ עצמו לא דן ולא נוגע בכל מה שקשור בחוקי היסוד. את העיקרון הזה ועוד הרבה מאוד עקרונות בית המשפט העליון שבר בתקופה האחרונה, ואנחנו רואים, אנחנו רואים את חיות שבעצם חובשת את כובע הפוליטיקאי שלה, מורידה את גלימת משפט והולכת לעסוק באירוע פוליטי. אנחנו במלחמת כל בכל, במה שנקרא מפגש של רשויות, לא במפגש החיובי של המפגש שלהם, ובכללים האלה לוקח לעצמו בית המשפט את הכללים מהעולם הפוליטי ומנסה לשוות להם איזה עולם משפטי שלא קיים בכלל. אנחנו באירוע אחר לגמרי, ולכן התוצאה היא כבר ברורה. לדעתך? 5 או 12, 3, מה זה משנה? אני נוטה להסכים איתך שהם יבטלו את החוק, אבל תגיד, יש תוכנית עבודה לממשלה, לראש הממשלה, לקואליציה, היה ובאמת זה מה שיקרה? מישהו מכין את ה... אני מניח שיכבדו את הפסיקה, לא משנה מה היא תהיה, אבל האם יש תוכנית עבודה? זה בעצם בג"ץ עומד כאיזשהו בלם בפני כל פעילות של, או כל חקיקה שתנסה הממשלה והקואליציה להעביר. יש תוכנית ליום שאחרי, יש מישהו חושב על זה? אני לא יודע, וגם כמוך אני תוהה האם יש תוכנית שכזו, ואם כן, האם אפשר לראות אותה, ולצערי, לא רק שאני לא רואה אותה, אני רואה שדווקא מתכנסים, אני רואה את הכותרת הראשית של ישראל היום, שבוא נגיד ככה, יריב לוין, שר המשפטים, רואה מבחינתו אך ורק את העולם הצר שלו. אני מקווה מאוד שאני אתבדה בעניין. שר משפטים שלא מתבטא, שלא נועם, שלא לוקח את המושכות לידיים, ושאנחנו מקבלים סמי כותרות, קצת מפתיע אותי, ואיך אומרים, אני ממשיך להסתכל ולנסות לגלות מה הם רוצים. אם הם שוב פעם חושבים שתקשורת הימין היא זו שתשכב על הגדר, כמו שקורה בכל השנה וחצי האחרונות, בואו נודע על האמת, בכל חצי השנה האחרונה, השר המשפטים שצריך להיות ראש ומוביל לרפורמה הזו לא התראיין. לא התראיין ולא הוביל את זה. אז אם לשם כיוונת את שאלתך, ולא אני כיוונתי את תשובתי, אלה העובדות, אין מה לעשות, צריך להסתכל על זה. צריך גם להבין שבמאבק הגדול הזה, המאבק הגדול הזה הוא לשנות תפיסת העולם של מדינת ישראל, שהנשיא אהרון ברק במשך 35 שנה שינה אותם, הם נשיאים במשך חצי שנה. אנחנו באירוע דרמטי, מי שלא קולט אותו, ואם בממשלה לא קולטים אותו, ואם בתוך הממשלה המשיכו לשחק את משחק אנחנו מהאום, אנחנו צריכים להיות שם, ויעלו לנו עוד פעם כל מיני שרים שכל אחד ייצור לעצמו איזו אמירה. בסוף המחיר יהיה כבד מאוד. בית המשפט העליון פועל כרגע בחלל ריק. אני לא רואה תגובה ממשלתית, אני לא רואה ערכות ממשלתית, אני לא רואה ערכות של הקואליציה. השאלה אם ראש הממשלה, מן הסתם שמנהל את כל הדבר הזה, האם הוא באמת רוצה את המשך החקיקה? או שהוא בדרכו, אתה יודע, ישמח לראות את זה דואך וגוסס לו לאיתו.
אני לא יודע להגיד לך, אני לא דוברו של ראש הממשלה, ואני לא מכיר את הכללים האלה. אני כן יודע שהרצון הוא, אם אמרתי קודם, אם המהפכה החוקתית של ברק הייתה אגרסיבית והייתה בתוך חלל ריק ובתוך עוצמות מאוד גדולות וכיפוף כל המערכות אליהן, אני כן מאמין שאפשר וצריך להגיע להבנות ולהסכמות ולא לחקיקה, בוא נגיד שמייתרת או לא לוקחת על עצמה חשבונות של הצד השני. אני לא אוהב את הסיפור של החקיקה באוסלו ולא אהבתי את החקיקה של הסכם הגז וכל האירועים האלה, ואני כן מאמין שאפשר להגיע להבנות, כי אני מכיר את השחקנים הפוליטיים ודעתם. אבל השאלה היא, איך תגיע להבנות כשלפיד אומר, תנאי הפתיחה שלי בכלל להיכנס לחדר זה 18 חודשים הקפאה? כן, אני גם ראיתי את לפיד כותב מכתב לגלנט לפני שבוע, ומה שנחשף בערוץ 11, זה יש הבדל עצום בין מה שהפוליטיקאי, בעיקר פוליטיקאי כמו יאיר לפיד, שאנחנו יודעים שזה נתון לאותו רגע שהוא מדבר, לבין המציאות. ראינו שהוא כבר ביום שני שעבר הסכים לפשרה, אבל הוא נכנע לברוטליות, לאלימות הכוחנית של אביגדור ליברמן, שמנווט כרגע את הספינה הזו בשנאה אין קץ, בכלל ללא כל קשר לאידיאולוגיה ולדרך ולמסגרות שלקחו אותו, אם בכלל הייתה לו אידיאולוגיה, מוח של הפוליטי של גדעון סער. אלה השניים שמנווטים את הספינה הפנימית, ואנחנו יודעים שדעתם לגבי הרפורמה המשפטית היא קיצונית יותר אפילו מהממשלה הנוכחית, אבל שנאתם היא הרבה יותר גדולה. יש פה אירוע שבמידה רבה צריך להיות מנוהל, וכרגע לא נראה כך. אני לא אוהב את הכותרת הראשית של ישראל היום. מה הכותרת? לא ראיתי. שבכיר בקואליציה סיכול מינוי עמית הוא יעד אסטרטגי. זאת אומרת, אנחנו הולכים פה אל תוך ה... אנחנו כבר מבינים מי עומד שם. לזה התכוונתי קודם כשאמרת. אין ספק שהשופט עמית הוא בעצם מסמן את כל המאבק שבין מדינה יהודית לבין מדינה דמוקרטית לבין מדינת כל אזרחיה, כפי שבית המשפט העליון מוביל. אין ספק שעמית הוא איזשהו סמל, אבל כמו שאמרת קודם, האירוע כרגע הוא האירוע יותר מרכזי של הנבצרות, של חוק צמצום מילת הסבירות, של מה שהולך קורה בבגעת. וכשאנחנו רואים את המפקד הראשי של האירוע הזה הולך אל תוך הגחמה האישית שלו, איך אומרים, בעיניי זה לא מלמד טוב, אבל זה גם מלמד לגבי מה אני חושב שצריך לעשות ומה שאולי נעשה. תגיד יעקב, בוקר טוב, מה שלומך? בוקר אור, דנה. יש טיעון שמתחילים לשמוע מהצד השני, שבעצם קראו לזה חוק יסוד כאיזושהי מניפולציה שתפקידה לסנדל את בגץ. שמדובר בחוק כמו כל חוק. מה אתה אומר על הטענות האלה למישהי שפחות מבינה בז'רגון המשפטי? אני אגיד לך את האמת, דנה, אני הייתי בתור בחור הרבה יותר צעיר מעכשיו, באותו יום שחוקקו את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו בכנסת. הייתי אז נלי מנכ״ל השלטון המקומי, אבל האיש הקרוב ביותר לדוד לוי. וישבנו ביחד במזמון החקים, ודיבר איתנו אז אדון דן מרידור, אני זוכר את זה, ואוריאל לין, שלא מכחיש את השיחה הזו, והוא זוכר אותה, והוא בשלל רעיונות שלו איתי הזכיר אותה. ובאותו יום שחוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כחוק יסוד, הסבירו לנו שזה בכלל לא קיים. הסבירו לדוד לוי, אני הייתי שם אמנם פעיל בשיחה, אבל הייתי, ואני יודע את מעמדי, הייתי רק עוזרו. אבל כן, למדתי משפטים, כן הכרתי את האירוע, והסבירו לנו שזה חוק רגיל, שאין בו שום משמעות, שאי אפשר לקחת אותו לשום קונסטלציה. לא להתרגש, כי זה רק סמלי ונועד להגן על זכויות האדם, אבל באופן סמלי לא להתרגש.
הטענה שחוק יסוד הוא חוק רגיל, יש לה על מה להסתמך. אז אם אנחנו מסתמכים על זה, אז יאללה, אז כל החקיקה של ה-35 שנה האחרונות שהסתמכה כל כולה על חוקי היסוד, הם בסדר גמור. מה ההבדל בין חוק שהתקבל ב-64 קולות בכנסת כחוק יסוד, לבין חוק שהתקבל נדמה לי ב-32 קולות בכנסת, ועליו בנה דרך פסק דין מפותל אהרון ברק את כל המהפכה המשפטית. אז הטענה הזו היא מה שנקרא לייצר נרטיב לציבור, וזה קשקוש אחד בלבוש. אמת. ברדוגו יקירי, יום טוב. תודה רבה, יום טוב לכם. תודה.